הרגשתם פעם כאילו נולדתם בתקופה הלא נכונה? יש לפעמים בהיסטוריה אנשים כל כך מתקדמים, שנראה כאילו הם נחתו בעבר בעזרת איזו מכונת זמן, ישר מעתיד כדי ככה קצת לזרס האנושות קדימה. יש שלוש דמויות היסטוריות מפורסמות שבמיוחד נראות לי כאילו הן הקדימו את זמנן במאות ואפילו באלפי שנים. השלושה האלה היו מאוד חריגים בסביבה שלהם, אבל הם לא נתנו לזה לעצור באדם. בזמן הפתיח אני מאוד ממליצה להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון. ומתחילים. הצייר, הפסל, המהנדס ואיש המדע, לאונרדו דה וינצ'י, שנפטר לפני יותר מ-500 שנה, ידוע כמי שהקדים את בני דורו בהמון תחומים. בין הרישומים שלו, אפשר למשל למצוא תכנונים מוקדמים לאופניים ולמסוק, מאות שנים לפני שהומצאו בפועל. אבל הוא הקדים את זמנו גם בעוד משהו, בזה שהוא בחר לא לאכול בעלי חיים בחברה שלא שמעה על זה בכלל. דה וינצ'י מאוד התעניין בבעלי חיים, בהתנהגות שלהם וברגשות שלהם, גם כצייר וגם כחוקר טבע. הוא לקח חלק חשוב בהחייאת מסורת הציור הריאליסטי ששואפת לתאר את המציאות כמו שהיא, והוא השקיע בלימוד מדויק מאוד של האנטומיה של בעלי חיים ושל התנועות שלהם בתור הכנה לציורים. אבל דה וינצ'י התעניין בבעלי חיים וברגשות שלהם לא רק בגלל סקרנות מדעית ואומנותית, אלא גם בגלל שהייתה לו אכפתיות אמיתית כלפיהם, בחברה שהייתה אדישה אליהם לגמרי. הביוגרף הראשון של לאונרדו, ג'ורג'יו וסארי, מספר על המנהג שלו לשחרר מהשבי ציפורים שצעדו אותן. לעתים קרובות, כשהיה עובר ליד מקומות לממכר ציפורים, היה מוציאן במו ידיו מן הכלוב, משלם למוכר את המחיר הנדרש, משלחן באוויר ומחזיר להן את חירותן העבודה. רק להבהרה, אני לא מציע לאף אחד ללכת ולשלם למוכרי ציפורים כדי לשחרר אותן. בין השאר, כי הם רק ילכדו ציפורים נוספות, וכי הציפורים שמוכרים היום כבר לא יוכלו להסתדר לבד בטבע. אבל ברור שללאונרדו כאב לראות ציפור בכלוב, ושהחופש שלה היה עקר בעיניו. הצמחונות של דה וינצ'י הייתה כנראה מוכרת היטב לאיטלקים בני תקופתו, כי במכתב שכתב חוקר איטלקי אדריאה קורסלי על ביקורו בהודו, הוא מספר שהתושבים שם אינם אוכלים כל דבר אשר יש בו דם ואינם מאפשרים כל פגיעה בבעל חיים, בדומה ללאונרדו דה וינצ'י שלנו. גם במחברות של דה וינצ'י אפשר למצוא עדויות להחלטה שלו להפסיק לאכול בעלי חיים ולחשיבות שלה בעיניו. חוץ מרעיונות ושרבוטים מפורסמים מאוד, הוא גם כתב שם תשובות לתירוצים מהסוג שכל צמחוני נאלץ לשמוע עד היום במאה ה-21 שוב ושוב ושוב. למשל, במה עם צמחים? להם לא כואב? החסה לא בוכה? הארטישוק לא מתחנן על חייו? כן, קשה להאמין, אבל מסתבר שכבר לפני 500 שנה היו כאלה שניסו להתחכם בצורה הזאת, עד שדה וינצ'י כתב להן תשובות נוקבות, אפילו בלי כל הידע שיש לנו היום על המוח, ברכת העצבים ועוד ועוד. 2. הקיסר אשוקה. אשוקה הגדול, קיסר הודו הקדומה, שלט על שטח עצום, דומה לזה של הודו של היום, והוא נחשב לאחד השליטים הגדולים המפורסמים של העולם העתיק. והוא נודע לא רק בזכות הכיבושים שלו, אלא בעיקר בזכות החקיקה המתקדמת שלו, שהקדימה את זמנה באלפי שנים לפעמים. אפשר להגיד שאשוקה החליט יום אחד לחזור בתשובה ולהפוך לבודהיסט. זה קרה לו כשהוא נחשף באופן אישי לזוועות שגרמה המלחמה שהוא בעצמו ניהל מרחוק. הוא הזדעזע והחליט להפסיק את מלחמות הכיבושים ולהתרכז באותו יום בשיפור החיים של התושבים באימפריה שלו. הוא התחיל להלל ולקדם את השלום, החוק והצדק. הוא הטיף לחובה לכבד את כולם, מההורים שלנו, דרך המשרתים העניים ביותר, ועד בעלי חיים ממינים אחרים. אני חושבת שבהגנת בעלי חיים לפחות, אשוקה הלך רחוק יותר מכל מנהיג אחר אי פעם עד היום. הוא הביע צער וחרטה על כל בעלי החיים שפגע בהם, גם למטרות שעשוע בצייד, וגם בשביל סעודות הפאר שערך בעבר. הוא הפסיק את מסעות הצייד המלכותיים, הוציא בהדרגה את הבשר ממטבח הארמון, והפך לצמחוני. אבל אשוקה גם משתמש בכוח שלו כדי ליצור תקדימים מהפכניים ביחס לבעלי חיים בכל רחבי הממלכה שלו. הוא ערך רפורמות וחוקק אולי את החוקים הראשונים להגנת בעלי חיים בעולם. למשל, הוא אסר להרוג הרבה מינים שונים של בעלי חיים, כמו תוקים, מיינות, ברווזים, אווזים, צבים, סנאים, קופים, קרנפים ועטלפים. כן, גם עטלפים. אם מורשת אשוקה הייתה נשמרת, אולי קורונה הייתה עד עכשיו מבחינתנו רק סוג של בירה. הוא הוציא צו שיגן משחיטה על גורים פני פחות מחצי שנה ועל אמהות הרות ומניקות. אשוקה הגביל מאוד שריפת יערות, שיטה מקובלת אז והיום, כדי לפנות שטחי קרקע במהירות. הוא עשה את זה כדי להגן על היצורים שחיים ביערות, ואסר גם על כמה שיטות ציד אכזריות. אשוקה אפילו הוציא מחוץ לחוק הקרבה של בעלי חיים. אפשר להבין עד כמה זה מתקדם? מהעובדה שהקרבת בעלי חיים עדיין נמשכת בפסטיבלים דתיים בהודו ונפאל אפילו כיום. בנוסף, בכל מפעלי הרווחה הגדולים שהוא הקים,
השוק הדאג תמיד לכלול בהם מקום גם לתושבים הלא אנושיים, ולהבהיר שכל התשתיות נועדו גם להם. למשל, לאורך דרכים נשתלו עצים כדי שיוכלו לתת צל ומנוחה גם לבעלי חיים וגם לבני אדם. בצד הבארות שחפרו השלטונות הוקמו שקטות לבעלי חיים כדי שיוכלו גם הם ליהנות מגישה למים. הוקמו בתי חולים ובתי אבות שנועדו גם לטיפול בבעלי חיים חולים וקשישים. אני ממש יכולה לראות איך השוק ניסה להגביל את הפגיעה בבעלי חיים כמה שהוא רק יכל, אבל הבין שיש דברים שאפילו הקיסר לא יצליח למנוע. וממש מדהים אותי איך אפילו את הדברים האלה הוא עדיין מצא דרך לפחות להגביל ולסמן כדבר בעייתי. למשל, הוא קבע ימים מסוימים בתור ימים בלי הרג, שבהם היה אסור לצוד, לשחוט או אפילו לדוג דגים. הוא קבע ימים מסמכים, שבהם נאסר לסרס פרים, חמורים וחיות משק אחרות ולצרוב סימנים על הגוף שלהם. השוקה כנראה הבין שצריך לחנך את האנשים להתחשב בבעלי חיים. הוא לא אסר לחלוטין להרוג בעלי חיים או אכילת בשר, אבל קבע שהצדק המתקדם ביותר הוא לא לפגוע באף יצור חי. השוקה גם שלח מיסיונרים לממלכות אחרות כדי להפיץ את המסר הבודהיסטי של חמלה ואי אלימות לכל היצורים, ההימזה. עד לפני 200 שנה, השוקה נחשב לדמות מיתולוגית שכנראה לא באמת התקיימה במציאות. לא היו הוכחות שזו דמות היסטורית, ובתכלס, הסיפור באמת נראה קצת יותר מדי טוב. אבל ב-1837 התגלה עמוד אבן בהודו, ואז מצבה בנפאל, ואז עוד פסל, ואז עוד 800, ועל כולם היו כתובות דומות של דברי מוסר עתיקים. ב-1915 התגלו הכתבים המפורטים של השוקה, והפאזל הושלם. היום אפשר למצוא במוזיאונים, עמודים ומצבות הפסלים שנושאים את החוקים ואמרות המוסר של השוקה. כתוב בהם למשל, עד עכשיו לא כיבדנו אב והם, ומכאן ואילך נכבד אב והם. עד עכשיו אכלנו בשר, מכאן ואילך נאכל רק צמחים. מה אני אגיד לכם? יחסית כמעט כל מנהיג אחר ששמעתי עליו, הוא עדיין נשמע לי כמו אגדה. 3. לא פשוט להיות צמחוני ביוון העתיקה. חלק חשוב מהדת הוא הקרבת קורבנות. בדת גם לא הייתה עניין של בחירה אישית כמו היום. אבל לפני 2500 שנה בערך, קבוצות דתיות קטנות ביוון מצאו פתרון מקורי. במקום להרוג חיות, הן העלו קורבן של לחם. בעקבות הרעיון הזה, הצמחונות זכתה לתומך מכובד וחזק, אולי הראשון המתועד בהיסטוריה, שההשפעה שלו המשיכה מאות שנים אחרי מותו. הפילוסוף והמנהיג פיתגורס. אתם אולי מכירים אותו משיעור גיאומטריה, אבל פיתגורס ממש לא חידש רק בתחום המשולשים. הוא נולד באי היווני סמוס, שעל שמו נקראת הסמוסה. סתם. אבל למד ונדד עד שהתיישב בסוף בדרום איטליה בקרוטון, שעל שמה נקראים הקרוטונים. סתם, סליחה, אני אפסיק עם זה. שם הוא פעל וזכה להשפעה ולפרסום אדיר כפילוסוף. למעשה, הוא זה שהמציא את המושג פילוסופיה. הוא גם גילה שכדור הארץ הוא כדור, כאלה דברים. בגיל 20 הוא הפסיק לאכול בשר. בגיל 30 בקרוטון, הוא הקים את אגודת נזירים מבשר שהיו חברים בה כ-300 אצילים מקומיים. פיתגורס והנזירים שאפו להכשיר פוליטיקאים שהתנהלו רק ממניעים מוסריים. כן, פיתגורס, אנחנו עדיין עובדים על זה. אבל המאפיין הכי מדהים של האגודה הזאת הוא שנשים השתתפו בלצד הגברים. לנו זה נראה הכי טבעי, אבל ביוון הקדומה זאת הייתה התופעה בלתי נתפסת. לצערי גם הרבה אחר כך. חלק מהנזירות הפיתגוראיות הצטיינו כמלומדות וכמרצות, וגם ליורשת שלו בראש המסדר הוא מינה אישה. אני רק מזכירה שלנשים היה אז אסור אפילו לצפות במופע תיאטרון או ספורט. המשורר רומי אובידיוס מייחס לפיתגורס דברים נוקבים נגד הברבריות שבאכילת בשר. למשל, הנעם לך נפש חיה לרטש ללא רחמים בשיניך, כלום רעבון בתנך, אך ברצח תוכל להסביע. הצמחונות במסדר של פיתגורס הייתה קשורה גם בהסתפקות במועט, וגם בסדר יום קשוח שכלל לימודי פילוסופיה, מתמטיקה, אסטרונומיה, מוזיקה ותזונה. בין לבין היו גם אימוני ספורט וקריאה, ובערב כל תלמיד היה חייב לערוך חשבון נפש מוסרי נוקב. הם ציפו מעצמם להשתפר בכל יום, והצמחונות נתפסה בתור מידה טובה שעוזרת להשתפר כי היא מעודדת מידות טובות אחרות. לפי פיתגורס שהיה דתי, הדת היא רק תירוץ להקרבת בעלי חיים. לאכילת בשר אין שום קשר לרצון האלים. זה משהו שבני אדם רוצים והם משליחים על האלים, כי ככה נוח להם יותר. לפי פיתגורס, מי שהקריב בעל חיים, עשה נבלה ושיתף בה את האלים, ואמר בליבו כי אדון השמיים סס למיטת העמל ושמח לרצח העגל. אכילת הבשר, לפי פיתגורס, ראה כשלעצמה. בעלי חיים שונים, יונקים, עופות ודגים, עשויים מאותם יסודות כמונו והם נושמים כמונו. הדמיון בינינו מעיד על קרבה. אבל כנראה שגם חלק מהרתיעה של פיתגורס מאכילת בשר קשורה בזה שלדעתו היא גם מובילה ליותר אלימות כלפי בני אדם. התובחים את הגדי, הפועה ובוכה כמו ילד, או שליבם ממלאם לאכול את העוף, אך אתה זה אוכל ליקט מכפם. הרחוק עוונה מן הרצח? מה ההבדל בין השניים? לאן יובילם זה הפשע?
בתור מי שראה בצמחונות אמצעי לשיפור עצמי, פיתגורס ייחס חשיבות מיוחדת לצמחונות של מדינאים ומחוקקים. לטענתו, הם לא יכלו לעשות משפט צדק אם הם מאפתים משפט וצדק כלפי בעלי חיים. מה דעתכם, יש קשר? יכולים לנחש כמה צמחונים וטבעונים יש היום מתוך 120 חברי כנסת? תכתבו לי בתגובות. כמה קבוצות פיתגוראיות המשיכו להתקיים אחרי מותו של פיתגורס, חלקן במשך מאות שנים, אבל הן איבדו בהדרגה את הזהות שלהן. הסטנדרטים המוסריים הגבוהים וביניהם גם המחויבות לצמחונות נשחקו ונעלמו עם הזמן. לפיתגורס הייתה השפעה אדירה, אבל הצמחונות שקידם נשכחה או הושכחה. לדעתי חבל שאנחנו זוכים מפיתגורס בעיקר את הגאונות המתמטית שלו ומתעלמים מהרעיון המוסרי המהפכני שהוא קידם בתנאים הרבה יותר מאתגרים מהיום. אז האם אנשים מסוימים באמת נולדים לפני זמנם? מצד אחד, מפתה לדמיין את פיתגורס, אשוקה ולאונרדו דה וינצ'י זוכים לקצת נחת במאה ה-21, שמגלים שצמחונות וטבעונות הופכו להיות תופעה מוכרת ואפילו נפוצה בכמה מקומות, וכמה קל היום להיות צמחוני וטבעוני יחסית ליוון העתיקה למשל. אבל מצד שני, נצטרך גם לספר להם שההרג ההמוני של בעלי חיים שהם נרתעו ממנו, או הכליאה של ציפורים בכלובים, אז הן רק החמירו, מאוד. כיום, העינוי וההרג של בעלי חיים ממינים אחרים השתכלל וגדל מעבר לכל מה שהם הכירו. אז למרות שלנו הרבה יותר קל היום להגיד שאנחנו צמחונים או טבעונים, ולדבר על זה שלבעלי חיים מגיע שיכירו בהם כי יצורים עם רגשות וזכות לחופש והתחשבות, העבודה של להביא עתיד מתקדם וטוב יותר ממש לא נגמרה. ואנחנו יכולים לקדם את העתיד הזה. כל אחת ואחד מאיתנו שמוכנים לפעול למען עתיד טוב יותר, גם ליצורים החלשים ביותר, הוא שגריר של קדמה מוסרית, כמו דה וינצ'י, פיתגורס או אשוקה. אז הגענו לסוף של עוד פרק של מה הקטע. מאוד יעזור לנו להפיץ את המסר אם תשתפו את הסרטון לחברים או סתם בפייסבוק. וכמו תמיד, מחכה לשמוע מה חשבתם בתגובות. נתראה בסרטון הבא. עצובים שהסרטון נגמר? גם אני. אבל אל תדאגו, יש עוד המון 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 סרטונים שאפשר לראות. אז יאללה, תלחצו על משהו. נו, אתם עדיין כאן? קדימה, למה אתם מחכים?